אני הנד אבו ג'עפר, תושבת רהט. אני אימא לשישה ילדים, בת 39. הקטנה אצלי בת 5 חודשים. אני עובדת היום כמנהלת אדמיניסטרטיבית במרפאה של שירותי בריאות כללית בעיר שלנו, ברהט. אני יזמתי ולקחתי חלק בהקמת עמותת תמר לשירותי חינוך ורווחה ברהט, עמותה שנותנת שירותים לנשים וילדים שנפגעו מינית. אני בעלת תואר ראשון במנהל ומדיניות ציבורית, בוגרת מכללת ספיר, ובעלת תעודת הוראה ממכללת אחווה לגיל הרך. לא בחרתי לעסוק בחינוך והמשכתי לעסוק במלאכה שלי, שזה ניהול אדמיניסטרטיבי במרפאה, כי שם הרגשתי את המגע יותר עם אנשים, הרגשתי שאני כן תורמת לחברה שלי ולשינוי בחברה. אני אישה עובדת, אני היום בת 39, עברתי הרבה בחיים שלי, ואני חושבת שאנשים, גם בדת שלנו, מדת האסלאם שממנה אני באה, יש העצמה בתוך הדת שלנו לנשים, שהיום גזלו את זה ממנה. זה לא רק החברה, זה גם הממסד, וזה גם החברה הישראלית בגדול. בוא לא נאשים את החברה הבדואית או את החברה הערבית. ואני חושבת כל הזמן להתמקד באישה, גם בפן שהתחלתי לטפל במניעת הטרדות מיניות, וגם בהעצמת אישה, וגם בשיפור מעמד האישה הבדואית העובדת, שהיא גם יוצאת ללמוד וגם יוצאת לעבוד, ועדיין כאילו שוללים ממנה, בוא נגיד את זה במושג עדין, שוללים ממנה הרבה זכויות. אני רוצה לראות את הבנות שלי ואת כל הבנות בגילן בעוד 10 שנים, מתבטאות בחופשיות, מדברות בחופשיות על הדעות הפוליטיות שלהן ועל הדעות החברתיות שלהן ואישיות שלהן, שלא יהיה להם מחסומים או מעצורים, להתבטאות ולדבר בחופשיות.